בחודש האחרון 41 סטארט-אפים ישראלים דיווחו על גיוסים בסך של 2 מיליארד דולרים, סכום גבוה פי 3 מהסכום שדווח בחודש שעבר. כל זה בצד דיווחים שענף ההייטק עומד בפני מיתון ומשבר, ומצטרף אלינו בעניין הזה דוקטור מאור פריד, מרצה בטכניון. שלום לך. שלום. לילה מכל. טוב. לילה טוב. כן, אז אתה באמת איש רב פעלים, והבאנו אותך שקצת תעשה לנו סדר, ותגיד לנו האם באמת אפשר להסתמך על הנתונים המעודדים האלה באשר לתעשיית הסטארט-אפים הישראלית. אז באמת אנחנו חווים בשלב הזה פיצוץ של בועת ההייטק, בועת הסצנה של הסטארט-אפ הישראלית. הכל בעצם מתחיל מזה שהבורסאות נכנסות לסוג של משבר וצניחה. מה שנוצר מתוך המצב הזה שהראשונים לסגור את השיבר זה דווקא קרנות הון הסיכון, ה-VC, זה אלה בעצם הגופים שאחראים להזרים כספים לתוך הסטארט-אפים או החברות, בעצם חברות הטכנולוגיה, וברגע שהן סוגרות את השיבר אנחנו רואים חברות בשלבים מתקדמים יחסית, שלבים של צמיחה, של growth, שמתחילות לסגור שערים או להיכנס לקיצוצים מאוד מאוד דרסטיים, כמו לדוגמה חברת אבו ששמענו עליה. אנחנו רואים גם את הגל הזה מגיע מארצות הברית, אילון מאסק, המנכ"ל של טסלה, מכריז על זה ש10% מהעובדים עתידים להיות מפוטרים בזמן הקרוב, וזה באמת מה שעושות אותן חברות כדי לשרוד את הפיצוץ. גם גלי פיטורים, ואנחנו רואים גם קיצוצים. מהצד השני, אתם מכירים בטח את התופעה הזאת, שכדי לשמר עובדים, כדי להביא עובדים לתוך תעשיית ההייטק, אז חברות עושות סלטות באוויר מפצות, כדי להביא אותם. מפצות אותן, נותנות להם סל של תפנוקים כדי שישארו ולא יעזבו ויבואו. בדיוק, אז נלחמות על כל עובד וכל עובד, והצד השני באמת של כל המשבר הזה, זה שכביכול קל יותר להביא עובדים לתוך הסיסטם, לתוך החברות האלו. אז זה באמת הצד השני, ובאמת קוראים לזה בתעשייה אולי תיקון, אבל התיקון הזה הוא תיקון שהוא כמו תחבושת קטנה על פצע עמוק ומדמם שתעשיית ההייטק הישראלית סובלת ממנו כבר עשרות שנים. ואנחנו מדברים על זה שבעצם מיעוט שבמיעוט של האנשים בציבור הישראלי יכול לעבוד בכלל בחברות האלה יום אחד. כי היום כל הקטר הזה של תעשיית ההייטק הישראלית מושתת בגדול על שתי אוכלוסיות. אחד זה בוגרי היחידות הטכנולוגיות, יחידה 8200 לדוגמה, והחלק השני זה בוגרי הפקולטות למדעי המחשב והאוניברסיטאות. עכשיו רק, כמו שאתם יודעים, קומץ שבקומץ של בוגרי 8200 באמת יכולים להגיע בכלל לשערים של היחידות האלה. השאלה אולי לפני שנגיע למי יכול להשתלב, אם באמת שוק ההייטק נמצא כרגע בפני איזשהו סוג של מיתון, סוג של צמצום, יהיו פחות עבודות להשתלב בהם? אז בנוגע למיתון ולמשבר, חד משמעית, החברות הגדולות יחסית מרגישות את זה כבר היום. בנוגע למספר העובדים, מכיוון שכבר אנחנו נמצאים במחסור של 10,000 ידיים עובדות, אנחנו לא עתידים לראות מחסור או מיעוט במקומות עבודה לבעלי תואר מתאים או ניסיון מתאים. הם העובדים עתידים להמשיך ליהנות מהמון המון תנאים טובים. אז כן מעניין אותי לשאול אותך בעצם, כי גם לך יש סיפור חיים מרתק, הדוקטור הכי צעיר בטכניון, סיפור חיים לא פשוט שאתה עברת עד שהגעת לנקודה שאתה הגעת, איך באמת מביאים יותר אנשים שלא עברו ב-8200 להשתלב בתעשייה הזו? אז לצערי ליטל, אין קיצורי דרך, זה מה שאני יכול להבטיח לך. ויש שתי דרכים מאוד פשוטות, או היחידות, שדרוש לבצע על מנת שנראה יותר אנשים מגיעים ליחידות האלה ובסוף לתעשיית ההייטק. הראשון זה פשוט יותר מגמות מחשבים, או יותר נכון מגמות מחשבים וטכנולוגיה בכל בית ספר בישראל. יש הרבה בתי ספר ספציפית בפריפריה הגיאוגרפית במדינת ישראל שאין בהם בכלל את המגמות האלה, ולכן הבוגרים של אותם בתי ספר הם פשוט מוגבלים תעסוקתית. הדרך היחידה לנצל אותם לטובת התעשייה, לטובת הקטר של הכלכלה הישראלית, זה לפתוח בהם מגמות. והדבר השני זה חובה של בגרות טכנולוגית ומדעית לכל תלמיד במדינת ישראל. נכון שחבר'ה בני 14 ובני 15, אולי זה לא מסעת נפשם היום לקודד ולכתוב קוד בפייתון או ב-C#, אבל אין מה לעשות. בגיל 25, כשהם רוצים להיכנס לשוק העבודה, במיוחד עוד 20 שנה מהיום, למען האמת לא תהיה להם ממש ברירה. הם יהיו חייבים לעשות איזה סוג של תהליך טכנולוגי כדי להיכנס פנימה. אבל בעצם גם אתה, כשהיית צעיר, היה משהו שהצליח למשוך אותך למעלה. אצלי זה היה הסטטיסטיקה, או הצד אולי ההזוי של הסטטיסטיקה. לי זה היה שאבא של יום אחד אמר לי, תלמד כדי שלא תהיה כמוני. ומשם התהליך שלי הלך והשתפר. במקום דעיכה הפכתי לסוג של, התחלתי לנסוק. אבל לא לכולם יש אבא מדהים כמו שלי, ולא כל אחד זכה לשמוע את המילים הנכונות, למרות שאבא שלי בכלל לא למד בבית ספר תיכון, כמובן שלא למד מחשבים או מתמטיקה מעולם. אבל הוא יודע להגיד לי את הדבר הנכון בזמן הנכון. והרבה חבר'ה מהפריפריה הסוציו-אקונומית לא זוכים שיהיה להם אבא כזה מדהים, או שיהיה להם איזה מישהו שיוביל אותם לאורך הדרך, או שיהווה להם דוגמה אישית. החובה שלנו, במיוחד, בוגרי הפריפריה הסוציו-אקונומית, או אפילו סתם, אנשים באשר הם, לא משנה מאיפה באת ואיפה גדלת, זה לתפוס עוד ילד אחד. עוד ילד אחד, להסתכל לו בעיניים, להאמין בו ולהגיד לו, בוא,
ככה אתה צריך לעשות את זה. תתחיל ללמוד. קודם כל תלמד ואז תצליח. יפה. טוב, נקווה שכמה ילדים צופים בנו עכשיו ושואבים ממך השראה. אנחנו נשמח אם תבוא אלינו יותר. דוקטור מאור פריד, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. תודה ליטל.